שמי לובה, אני מסדרת ומארגנת בתים. אני רוצה היום לסדר ולארגן מטבח, ורוצה לתת לכם כמה טיפים איך לסדר ולנקות אם יש שם ממש מלוכלך. אני פותחת את הארון ומוציאה ממנו דברים. יוצאנו כל הדברים. עכשיו אני מוציאה מהארון מדפים. אני לוקחת את המדף, לוקחת צמר פלדה, מרססת קצת על צמר פלדה, קצת מים וקצת לשפשף. מכל הצדדים. ככה אנחנו מוציאים כל השומן שהיה לנו על המדף, ועם סמרטוט מוציאים את כל החומר וכל הלכלוך. לוקחים נייר מגבת ולעבור עם נייר מגבת עד שזה יהיה יבש. ככה קיבלנו מדף, ובאותה צורה אנחנו ננקה את כל הארון. ניקינו את הארון ואת הדלת, הכל נקי. עכשיו אני יכולה להחזיר את המדפים ועכשיו הארון מוכן בשביל לסדר פה דברים.